אז אני קצת התקוממתי נגד הגדרה. כמובן שנעשתה מתוך רצון טוב, אבל מתוך אי היכרות עם הקוד השומרי שאומר ששומר פעם, שומר תמיד. זה קוד פנימי שכל מי שהיה בשומר הצעיר ולא עבר במקרה על יד הכלא לכמה חודשים, אלא כמוני בעצם בילה את כל הילדות שלו בשומר הצעיר. ב-24 שנים כחבר קיבוץ, ואנשים כמו שמוליק, תנועת הנוער הייתה לב של החברה הצעירה, של חברת הנאורים הישראלית, למשך שנים רבות. הדעיכה שלה החלה, אפשר להגיד, בשנות ה-70-80 החלה הדעיכה, והדעיכה הפכה לקריסה, ונשאר כמעט, מה שנשאר על עומדו בצורה מרשימה זה תנועת הצופים, אבל שאנחנו כאנשי שמוצניקים באנו אליהם מאוד מגבוה, כלומר, ההיררכיה הייתה תנועה מאוחדת, שזה המפאיניקים, שזה כולם, כלומר, בעצם תנועה קונפורמיסטית שאנחנו כולם הולכים אליה, והמובחרים הולכים בשומר הצעיר. את בני עקיבא לא הכרנו, אבל תמיד אומרים שבני עקיבא בשומר הצעיר זה מעין תאומים משני צידי המתרס הדתי-חילוני. והצופים נראו כמובן איזה נציג בורגני מפוקפק של תרבות שאנחנו מאוד מאוד רחוקים ממנה. היום מסתכלים על דברים קצת אחרת, אבל הקוד השומרי הזה הוא מאוד מאוד חזק, ויש איזו חוויה לבוגרי השומר הצעיר שנפגשים עם בוגרים שגם בלי לדעת, זה קרה לי לא מעט פעמים, שמדובר בבוגר השומר הצעיר, ויש איזה קוד משותף, איזו תחושה שמוגדרת בדרכים שונות, ולא ניכנס לזה עכשיו, אבל זה מאוד מעניין בעצם להגדיר את הקוד הזה. זה חשוב אולי להגדיר אותו קצת, כי הוא גם ניכר בציורים של שמוליק, ובניגוד למה שחושבים, זה קוד, כמו שאומרים היום בלשון המחשבים המודרני, זה קוד פתוח. כלומר, השומר הצעיר היה משהו, מצד אחד הייתה תנועה היררכית, תנועה שהיו לה תוכניות עבודה, הייתה לה מנהיגות, קראו למנהיגות שלה ההנהגה הראשית, למנהיגות של השומר הצעיר, התנועה הקיבוצית, קראו ההנהגה ההיסטורית. בפועל הייתה היררכיה הרבה יותר חזקה מאשר ידענו. אני נוכחתי בזה כאשר הייתי בגיל 23 מינו אותי לאורך שבועון הקיבוץ הארצי, ואז גם היה מפגשים הראשונים בשמוליק, ושלחו אותי לשבת במזכירות הקיבוץ הארצי. הייתי ילד עירוני שלא יודעים בכלל על מה הם מדברים, אבל בישיבות האלה שנערכו במרחב יקידי הקיבוץ של מאיר יערי, הוא ניהל את הישיבות למרות שמזמן הוא היה לו תפקיד רשמי, ושום דבר לא עבר בעצם בלי אישור של השניים של מאיר וחזה. מצד אחד תנועה מאוד היררכית, אבל בשטח לא הרגשנו בזה. התחושה הייתה שמשהו מאוד פתוח, מאוד ספונטני, מאוד ישיר, אנשים לא פורמליים, עוד יותר מהצבר הרגיל, שהוא לא פורמלי, ולא מדובר בצברים, מדובר בהרבה אנשים שהם באו מחו"ל. והקוד הזה הוא קוד שהתנועה כבר לא קיימת, אבל הבוגרים שלה עדיין נושאים אותו. שמוליק עצמו, ההיכרות שלי איתו הייתה דרך עבודה כמובן, בתור קריקטוריסט, בעיקר בשנות ה-80, כאשר אני הייתי עורך נוסף על המשמר חותם במשך 4 שנים, אחר כך במשך 5 שנים סגן העורך על המשמר, מזכיר המערכת. הוא תרם באופן קבוע קריקטורות פוליטיות, ודרך זה היה מפגש טוב. הוא מאוד מאוד אהב והחשיב את העבודה הקריקטורית שלו,
הוא בעצם ראה בה מה שעושה הקריקטורה. הקריקטורה גם יש בה אמירה, אבל היא גם מאוד מקרבת, מפני שהיא מצחיקה, מפני שיש בה יסוד של שעשוע, מעין מעמסה הזו של קריקטורה כמעט יומית וקריקטורות שבועיות בעיתונות של התנועה הקיבוצית על מה שקורה בקיבוץ, זה בעצם דרך חיים. מי שבעיקר ממשיך אותו עכשיו, בקו אחר כמובן, אבל עם הרבה גם סימנים של המשכיות, זה משה קלין, שהוא חבר קיבוץ נשר סירני, שגם ממשיך לצייר את מה שקורה לקיבוץ דרך קריקטורה, וגם נותן קריקטורה יומית בעיתון מעריב. והעולם הזה של הקריקטורות הוא הרבה יותר מחבר'ה שיודעים להעסיק במילים. זה בעצם אנשים שמלווים את המציאות באיזשהו מסלול, ככה הייתי קורא לזה, לא מסלול לא כיף, אלא מסלול מתבונן, שייך מתבונן כזה, עם איזושהי קריצה. שמוליק היה שייך לקבוצה מבחינת ההומור הקיבוצי. קודם אני אגיד כמה מילים על ההומור הקיבוצי. ששמוליק היה מאושיותיו. קודם כל, ההומור הוא, אני יודע, או אלמנט הכרחי של חיינו כבני אדם, של חיינו כיצורים חברתיים. ועל זה לא נרחיב את הדיבור, נשפכו על זה נהרות מילים. הקיבוץ היה זקוק להומור, מפני שהקיבוץ היה בוודאי בראשית דרכו, עד שנות ה-60-70, יישוב של אנשים שעובדים מאוד קשה, בצורה מאוד אינטנסיבית, עם מתח בלתי פוסק שלא תמיד הם היו מודעים לו. אני הצטרפתי לצורת החיים הזאת בגיל 19 בשנת 64, ורק כשעזרתי את הקיבוץ אחרי 24 שנים הבנתי שאני גם סיימתי 24 שנים של קשר אינטנסיבי בלתי פוסק עם המציאות ועם האנשים ועם המשימות ועם העבודה ועם כל מה שקשור בזה, באופן שהוא לא דומה בכלל לחיים החדשים שלי. והמתח הזה, הבלתי פוסק, דורש כמובן הומור כדי להשתחרר ממנו. אבל, וזה החשוב מכל, זה לא הומור לעומתי, זה לא הומור של משחרר איזשהו כעס, זה לא הומור שמשחרר דברים שאתה לא יכול לומר אותם בצורה אחרת. וזה מה שאפיין בעיקר את ההומור הקיבוצי, ואני אומר את זה לטוב ולרע, אני לא שופט את זה. אבל, בוא נשווה את זה, למשל, הקיבוץ הייתה חברה שמוגדרת קומוניסטית. אבל ההומור במדינות הקומוניסטיות התבטא בהומור מחתרתי בתנאי סיכון, שנועד לפרק את העול הפנימי של השעבוד בתוך דיקטטורה, ואנשים שילמו עליו בחייהם. יש על זה הרבה כמובן סיפורים. בעצם ההומור היה האויב הגדול. ברגע שאתה מתחיל בחברה דיקטטורית להתבדח לשלטון, להתבדח לשיטה, לשחרר לחצים, השלטון מזהה שמתחיל להתפרק, השליטה שלו מתחילה להתפרק. זה כמובן לא היה המצב בקיבוץ. הקיבוץ היה מצד אחד סגורה עם אורחות חיים, עם לחץ חברתי מאוד מאוד חזק, הרבה דברים לא יכולת לעשות. בתוך המסגרת הזאת יכולת לעשות כל דבר. יכולת להתווכח, יכולת לריב, הדמוקרטיה הקיבוצית הייתה דמוקרטיה, הכי קרוב לדמוקרטיה האתונאית, כולם משתתפים בחגיגה, בדיונים, המוסד של שיחת הקיבוץ, זה פשוט לא יתואר למי שלא עבר את זה. כל יום שבת, הקהילה, היום קוראים לזה קהילה, לא השתמשת בכלל במילה הזאת, נאספת, ודנים על כל נושא שבעולם שעה וחצי, שעתיים. לצופה מן הצד אני משער שזה היה נראה הדבר הכי משעמם בעולם.
נושאים חלקם טריוויאליים, הלהט, היכולת, הוויכוחים, ההצבעות, אין דבר כזה הצבעות פה אחד, זה לא קורה. הצורות שאנשים מביעים את המתח הפנימיים שלהם, ואנשים אחרים מקבלים את זה. הדמוקרטיה הקיבוצית מבחינה הזאת הייתה משהו שהוא ניגוד גמור, כמובן לקומוניזם והמשמעותו בצורה הרודנית שלו. ושיחת הקיבוץ הייתה ביטוי לזה, אבל לא רק שיחת הקיבוץ. חבר קיבוץ פעיל, ורוב האנשים שאני הכרתי היו אנשים פעילים, היה מבלה כמעט כל ערב באיזושהי פעילות ששייכת לחייו הקיבוצים. תורנות. אני לא מדבר על תורנות אפילו, אני לא מדבר על עבודה, גם זה כמובן. ואני לא מדבר גם על הבקרים, על האנשים בני 40 ו-50 יוצאים עם טוריות לאיזה שדה. אני זוכר היום שאנחנו עומדים ומעדרים בקיבוץ נחשון על יד הכביש לירושלים, ועוברות מכוניות מסתכלות עלינו, יהודים עושים דברים שכבר לא ראינו הרבה זמן, אבל הערבים היו ועדות, כל אחד היה חבר בכמה ועדות. יום שלישי הסרט, המוסד הזה של הסרט, עם מקומות קבועים, אתה כבר יודע מי יסתיר לך. היום שישי, הערב התרבותי, ערב תרבותי, כשאין ברירה ומביאים סרט ביום שישי, זה כישלון של ועדת התרבות. והערבים שעובדים עליהם הבוקר במהלך השבוע, ועדת התרבות, וכמובן גם מופעים, וגם ההוואי של לנסוע לתיאטרון, לנסוע למסעית, ויש ציורים של זה. המסעית הייתה, היום מסעית, מה עושים עם מסעית? אנשים, בני אדם לא עולים על מסעיות. זאת אומרת, הדבר הזה... טיולית קראו. קראו לזה טיולית, אבל הטיולית הזאת ביום הייתה מובילה קש או תרנגולות. והיו שמים עליה את הספסלים ונוסעים לתיאטרון בערב. כלומר, צורת חיים עכשיו, הצורת חיים הזאת היא מצד אחד, היא מאוד מאוד פתוחה, היא מאוד מאוד מספקת. וכשאני מסתכל לאחור, ואני יודע שסיבת הקיבוץ שלי הייתה דבר נכון לעשות, מאוד מבחינתי, מבחינת המקום שנמצאתי בו, לא הייתי מוותר על ודאי לא 15 השנים הראשונות שלי בקיבוץ, ועל שום דרך אחרת. זה הייתה צורת חיים מבחינתי, אבל של כל סביבתי, עם המון שמחה, ועם המון יצירה, ומשהו שנותן לך הרבה גם במישור החברתי, למרות שתמיד צריך לזכור את הצד השני. ביום שעזבתי את הקיבוץ גיליתי שאני לא רוצה לחזור אליו, זה שאין לי בעצם חברים ממש, שאני רוצה לשבת כאן לשתות קפה. יש לזה שני צדדים, מפני שאתה כל כך קרוב, אתה גם יוצר את המחלקים שלך. כלומר, אבל כשהיינו בפנים לא הרגשנו בזה. אני בוודאי לא הרגשתי. צורת החיים הזאת מייצרת המון מתח ואתה מפרק אותו. אבל, ואני חוזר על זה עכשיו, אתה מפרק אותו לא בדרך של ביקורת השיטה, אתה לא משחרר איזה כעס נורא שיש לך, זה מה נתקעתי במקום הזה, הסגור הזה, הכפר הסגור הזה שכל אחד נכנס השני לנעליים, לא היה. ההומור לא נתן פתח ולא התייחס למצוקות שהם היו ברובד השני של המצוקה, אלא למתח ברובד היותר שטחי. לכן למשל שבשנות ה-80 התחילו לצאת פתאום סיפורים של בני קיבוץ על שסבלו בחינוך המשותף, לא תמצאו לזה רמז בהומור הקיבוצי. רמז לילד שבוכה ורוצה את אבא בלילה והומלל, אפילו בצורת קריקטורות, לא תמצאו. למה? מה? אבל אתה מופתע ממה ש... למה זה קרה? מפני שההומור היה בסופו של דבר הומור משרת. אני אומר את הדברים בצורה... הומור מגויס. מגויס אינטרסי. מגויס זה קצת חזק מדי, כי אף אחד לא גייס אותה. אבל בתוכם היה תחושה של
הם באו לשרת את השיטה ולא לצאת נגדה. אם אתה רוצה